למה פותחים רק בשבע וחצי? ממש חסר לי חומר ואני חייב לצאת לרסס. שלא לדבר על החבקי פסקל. שלא לדבר על זה, קפה שותים בשש, לא בשבע וחצי. נו, איפה אריאלה? אני רוצה את הקפה בשקל בחינם. אני לא מבין, הקפה בשקל או בחינם? מה לא ברור? הקפה בשקל, השקל בחינם. מה? נו, לך תשאל את אריאלה. אריאלה! היו לי הודעות? כן. תראו, הולכים להרחיב את כביש 6 במיליארדים. בשביל מה? בשביל עוד פקקים. אפרופו פקקים, הבוקר בשש היה פקק בשער 6 של איזה 6 דקות, 6 עגלות נתקעו שם. טוב, זה ידוע שאם לא תצא ברבע ל-6, לא תגיע ברבע ל-8. הכל דיווחי אמת של סונקואן מהשטח. מה אתה קורא, ישראל היום? זה עיתון שופרו של השלטון, אתה לא מתבייש? ודף לחבר יותר טוב? עורך את הדף זה מינוי של היושב ראש. הוא מחולק בחינם, ואפילו בעותק דיגיטלי. למה מחכים פה בוטו? שאפרת תפתח את הדלת. נו, שתפתח כבר. נו. הצלחתי! הורדתי את דף לחבר למחשב! אבל איך לעזאזל פותחים אותו? תלחצי אוק, אוקיי? עוד מתלהבת אחת מהקורס מתחילים. אני כבר הורדתי זה בקורס הבסיסי, ומשם ישר קפצתי לקורס של ה-Social Network של מצ'יקאווה. מה זה מצ'יקאווה? גם אני נרשמתי למצ'יקאווה. זה הקורס מתקדמים, נכון? נו באמת, אתם תתעסקו במצ'יקאווה. ובינתיים כתוב פה בוויינט שווייבר נמכר לאיזה גוי במיליארד דולר. איך אני יכולה לראות את זה? תרשמי בגוגל, וויינט. מה זה הוויינט הזה? זה כמו דף לחבר, רק ארצי. אוקיי, ומה זה גוגל? יש את זה בגרעין? אתם חושבות שזה טוב לגרון? תשאלי את אריאלה, היא יודעת הכל. טוב, אתן חייבות לי כבר להירשם לקורס ההמשך למתחילים. אני כבר מפתחת עם הנכד שלי את אפליקציית השעות של דוקטור רשף. נכון, אי אפשר לדעת מתי הוא נמצא או לא נמצא ועם מי. רעיון מעולה! אולי הוא כבר יסדר לי את הווייפר! כל היום הודעו. רשף יגיע רק ב-4? רויטל לא תהיה, שולה תחליף אותה. רשף חולה היום, יחליף אותו דוקטור פופר. אחר רשף יבוא, אבל בטוח יהיה אחר, נו באמת. אז מתי רשף בא לעזאזל? תשאלי את אריאלה, היא יודעת הכל! לא צריך את אריאלה. בשביל זה אנחנו מפתחים את האפליקציה. אני והנכד שלי כבר חיברנו את הרשת של המרפאה לסייבר התת-קרקעי של בית העם. בעזרת טכנולוגיית הוויפי, בשיתוף הבלוטות בעל הכבל התת ימי של הטוקי מבזק. אוקיי, עכשיו זה ברור. למה מחכים פה בתור? מחכים בתור לספסל. אמא, כואב לי, כואב לי. דחפו אותי. הם דחפו אותי. אותך דחפו, אותי דחפו ליום העצמאות. אבל כואב לי פה. בואי, אמא, בואי. לא בא. עכשיו התור של אמא בספסל. או שתתגבר, או שתתבגר, מה שיבוא קודם. רוצה את אבא. ראיתם את הסירחון של שולה ואולמרט? נרות ריחניים ב100,000 שקל של שרה נתניהו לא יצליחו לטשטש את הריח. ומה פה? ריחות של שושנים?
ראיתם? כל שבוע שורפים את המזבלה. ובדרך לגן אני צריכה לתמרן בין קקי של כלבים לקקי של סוסים לקקי של חיתולים, סליחה, חתולים. ומי ינקה את כל החרא הזה? האוטו של המועצה. ממש, את נפלת לראש. הוא רק מעיף את האבק לתוך הבתים, ומיד אחרי הניקיונות של פסח. ואיפה הוא יחנה? ראיתם את המדרכות החדשות? אין פה חנייה, הכל פה אדום לבן. העיקר שלוקחים לנו 410 שקל מס מוניציפלי, אבל לא ספסלים בגן השעשועים לא שמים לנו, וגם את מה שיש גנבנו מהמרפאה. אמא, לא טוב לי פה, את לא מתייחסת אליי. אני רוצה את אבא. אבא נורא עסוק עכשיו, אבא בגרעין. רוצים פינוק היום, סוגרים כבר. ואחרון, שקל בחינם, היום אני מפנקת אתכם. אריאלה, למה סוגרים 3.5? אורלי עוד תבקש שאני אחזיר את הילדה. אני לא מאמין, יש הרחבה לחוק האישון. אסור לעשן בחנויות מציאות חקלאי. זהו, אי אפשר לעשן פה יותר. לפחות בגרעין הייתי מעשן פסיבי בחינם, גם את זה לקחו. אתה יודע, אחרי שהפסקתי לעשן, יש לי כל פעמונים. חסר לטל שלא תיתן לי סולו ביום העצמאות. אתה רוצה סולו? אתה יודע כמה שנים לקח לי להתקבל לשלישיית הסולנים ביום העצמאות? רק לבכות אתם יודעים.